פרשת שלח לך. וידבר אדוני אל משה לאמר שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנענן אשר אני נותן לבני ישראל איש אחד, איש אחד, למטה אבותיו תשלחו כל נשיא בהם, וישלח אותם משה ממדבר פרם על פי אדוני, כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. הם... ואלה שמותם, למטה ראובן שמואן בן זקור. למטה שמעון שאפט בן חורי, למטה יהודה כלב בן יפונה, למטה ישכר יחאל בן יוסף, למטה אפרים הושען בן נון, למטה בנימין

אלה שמות האנשים אשר שלח משה לתור את הארץ. ויקרא משה להושען בן נון יהושען. וישלח אותם משה לתור את ארץ גנן. ויאמר עליהם נלו זה בנכב ונליתם את ההר. וריתם את הארץ מהי, ואת הנעם היושב נעליה, החזק הוא הרפה, המנת הוא עם רב, ומה הארץ אשר הוא יושב בה, הטובה היא אמרנה, ומה הן אשר הוא. וינעלו ויתורו את הארץ, ממדבר צינת רחוב לבו חמת, וינעלו בנכב חפ, ויבוא נת חפרון, ושם מהן ששי ותלמי, ילידי הנענק, וחפרון שבנגשנים נפנתה לפני צונן המצרים. ויבואו נדנח על אשכול, ויכרתו משם זמורה, ואשכול נביאים אחד, ויישאוהו במות פי שניים, ומן הרימונים ומן התאנים. למקום ההוא קרע נחל אשכול, נחל אודות האשכול, אשר קרתו משם בני ישראל. וישובו מתור הארץ מקץ ארבעים יום, וילכו, והיבואו, אל משה ואל אהרון, ואל קולנדת בני ישראל. אל מדבר פרם קדישא, וישיבו אותם דבר ואת כל הנדע, ויראום את פרי הארץ, ויספרו לו, ויאמרו באנו אל הארץ אשר שלחתנו, וחם זבת חלב ודבש היא וזה פריה אפס. כי נז הנם היושב בארץ, והנרים בצורות גדולות מאוד, וגם ילידי הננק ראינו שם. נמלק יושב בארץ הנכב והחיטי, והיבוסי, והאמורי יושב בהר, והכנעני יושב נעל הים ונעל יד הירדן. ויחס כלב את העם אל משה, ויאמר נלו נלו להב ירשנו אותה, כי יכול נוכל לה. והאנשים אשר נלו נימו אמרו, לא נוכל לנלות אל העם, כי חזק הוא ממנו. ויוציאו דיבת הארץ אשר תרעו אותה אל בני ישראל לאמר הארץ אשר נברנו בה לטור אותה ארץ אוכלת יושביה היא וכל הנעם אשר ראינו בתוכה אנשי מידות, ושם ראינו את הנפילים, בני ענק מן הנפילים, ונהי בנינינו כחכבים, וכן היינו בניניהם, ותישא. כל הנדע ויתנו את קולם וייבכו הנם בלילה ההוא ויילונו נל משה ונל אהרון כל בני ישראל ויאמרו עליהם כל הנדע לו בארץ מצרים במדבר הזה לומתנו, ולמה אדוני מביא אותנו אל הארץ הזאת לנפול בחרב, נשינו וטפינו יהיו לבז, הלו, טוב לנו שוב מצרימה.

בני ישראל, ויהושועון בן נון, וחלב בן יפונה, מן התרים את הארץ קרמו בכדיהם. ויאמרו כל נדרת בני ישראל לאמר, הארץ אשר נברנו בה לטורותה, טובה הארץ מאוד מאוד. אם חפץ בנו, אדומיי, והביע אותנו אל הארץ הזאת, ונתנה לנו ארץ אשר היא, זבת חלפ ודבש. אך בה' אל תמרודו ואתם אל תראוהו את גנם הארץ, כי לחמנו הם, סרצילם מנהליהם, וה' איתנו אל תיראום, ויאמרוהו כל הנדע לרגום אותם באבנים, וכבות ה' נראה באוהל מונת. אל כל בני ישראל. ויאמר אדוני אל משה, נת אנה ינעצוני העם הזה, ונת אנה לא יאמינו בי בכל האותות אשר נשיתי בקרבו. עקנו בדבר ואורישנו, ואנגע שיהה אותך לחוי גדול ונצום ממנו. ויאמר משה אל אדוני, ושמנו מצרים, כי הנה לי הייתה בכוחך, את הנם הזה מקרבו, ואמרו אל יושב הארץ <ארץ ארץ> הזאת, שמנו כי אתה, אדוני, בקרב הנם הזה, אשר נין בנין נראה. אתה אדוני, וגננך עומד גליהם, ופנמות גנן, אתה הולך לפניהם יומם, ופנמות אש לילה. והמטה את הנם הזה כאיש אחד, ואמרו הגויים אשר שמםו את שמנך לאמר, מבלתי יכולת אדוני להביא את הנם הזה אל הארץ אשר נשבן להם, וישחטם במדבר ונטע. Nihdal na, koach Adonai, ka di barta, lemor, Adonai, erig apa, jim werap jesid, no se navon won, wa fashang, he, lojenake poked poke heed, nalbanim nal abohot al shile shim, nga al ribingim, selach na, langa woon, angam hazeke godil gasdega, ga na, סעת על העם הזה ממצרים ונדהנה. ויאמר אדוני, סלחתי כי אתברך. ואולם חי אני, וימלא חבות אדוני את כל הארץ, כי כל האנשים הרואים את כבודי ואת אותותי, אשר במצרים ובמדבר, אותי. זה נסר פגמים ולא שמם הוא בקולי אם יראוהו את הארץ אשר נשבנתי לאבותם וכל מנאצי לא יראוהה ונבדי חלב נקב הייתה רוח אחרת נימו, וימלא אחרי, והביאותי הבהיל אל הארץ, אשר בא שמה, וזרמו יורישנה. והנמלקי והכנעני יושב בנמק, מחר פנו ושמו לכם, המדבר דרך ים סוף. Waida Adonai, El Moshe, il Aharon, Le Mor, Nad Matai, Langeda, hazot, Asheer, Hema את תלונות בני ישראל, אשר הם המלינים, עלי שמנתי, אמור עליהם, חי אני נאום אדוני, אם לא, כאשר דיברתם באוזני, כן, אנסה לכם. במדבר הזה ייפלו פיכריכם וכל פקודיכם לכל מספרכם מבין עזרים שנה ומעלה אשר הלינותם עליי אם אתם תבואו אל הארץ, אשר נשאתי את ידי לשכן אתכם בה, כי היא עם כליפ בן יפונה והושוה בן נון, ותפכם אשר אמרתם לבז יהיה, והבטי יהיה אותם, וידמו את הארץ אשר מאסתם בה. ופיכריכם אתם יפלו במדבר הזה, ופניכם יהיו רונעים במדבר ארבעים שנה, ונעשאו את זנותיכם עד תום פיכריכם במדבר. במספר הימים אשר תרתם את הארץ ארבעים יום יום לשנה, יום לשנה, תישאו את גוונותיכם ארבעים שנה וידנתם את תנועתי. אני אדוני דיברתי, אם לא, זאת אינסה לכו הנדר הרעה הזאת. הנונדים עלי במדבר הזה ייתמו ושם ימותו. והאנשים אשר שלח משה לטור את הארץ וישוהו בו וילינו עליו את כל הנדע להוציא דיבה על הארץ.

וידבר משה את הדברים האלה אל כל בני ישראל, ויתאבלו הנם מאוד, וישכימו בבוקר, וינעלו אל ראש ההר לאמור, הנהנו ונלינו אל המקום, אשר אמר אדוני כי חטאנו. ואומר משה, למה זה אתם גוברים את פי אדוני והיא לא תצלח? אל תנעלו כי אין אדוני בקרבכם ולא תנחפו לפני אויביכם. כי הנמלכי והכנעני שם לפניכם, ונפלתם בחרב, כי נרכיהן שבתיהם מאחרי אדוני, ולא יהיה אדוני נימכם, וינפילו לנלות אל ראש ההר, וארום ברית אדוני ומשה, לא משהו מקרב המחנה. ויירת הנמלקי והכנעני היושב בהר ההוא, ויקום ויקטום נד החורמה. וידביר אדוני אל משה לאמר, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו אל ארץ משבותיכם אשר אני נותן לכם ונשיתם אישי לה' מולה או בך לפעלי נדר או בנדבה או במועדיכם לנסות ריח ניחוח לה' מן הבקר או מן הצאן והקריב המקריב קורבנו לאדוני מנחה סולת ניסרון בלוהו ברבינית ההין שמן ויין לנסך רבינית ההין תנסג על הנעולה או לזבח לכבש האחד עולה לאה יל תנסה מנחה סולת שני נסרונים בל, בלולה בשמן שלישית ההין ויין לנסך שלישית ההין, תקריב ריח ניחוח לאדוני. וכי תנסה בן בקר מולה או זבח לפעלי נדר או שלמים לאדוני והקריפ נאו בן הבקר מנחה סולת שלושה נסרונים בלול בשמן חצי ההין, ויין תקריפ לנסך חצי ההין אישי ריח ניחוח לאדוני ככה ינסה לשוהר האחד או לעיל האחד או לסה בכבשים או בניזים כמספר אשר תנסו ככה תנסו לאחד כמספרם כל האזרח ינסה ככה את אלה להקריב אישי ריח ניחוח לאדוני וכי יחור איתכם גר או אשר בתוככם לדורותיכם ונשא אישי ריח ניחוח לאדוני כאשר תנסו כן ינשא הקהל חוקה אחת לכם ולגר הגר, חוקה מולם לדורותיכם, ככם כגר יהיה לפני אדוני, תורה אחת ומשפט אחד יהיה לכם ולגר הגר איתכם. וידבר אדוני ומשה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם בבואכם אל הארץ אשר אני מביא אתכם שמה והיה באכולכם מלחם הארץ תרימו תרומה לאדוני ראשית נריסותיכם חלה תרימו תרומה כי תרומת גורן כן תרימו אותה מראשית מריסותיכם, תיתנו לה' תרומה לדורותיכם, וכי תשגו. ולא תנסו את כל המצוות האלה, אשר דיבר ה' אל משה, את כל אשר ציווה ה' עליכם ביד משה, מן היום אשר ציווה ה' והלאה לדורותיכם, והיה עם מנהנה הנידע. נגסתה לשכחה ונשוא כל הנדע, פר בן בקר אחד למולע, לריח ניחוח לאדוני ומנחתו ונזקוק המשפט. ונרניזים אחד לחטאת, וכיפר הכהן, נלכל נדעת, בני ישראל, ונסלח להם, כי שכחה היא. והם הביעו את קרבנם, אישי אל אדוני וחטאתם, לפני אדוני נשיך חטאם, ונסלח לכל נדת בני ישראל, ולגר הגר בתוכם, כי לכל הנעם בשכחה. ואם נפש אחת תחטא בשכחה והקריבה נס בת שנתה ההלכתות וחיפר הכהן מר הנפש השוכחת בחטאה בשכחה לפני אדוני לחפר נעליו ונסלח לו האזרח בבני ישראל ולגר הגר בתוכם, תורה אחת יהיה לכם, לנושא בשכחה, והנפש אשר תנשא ביד רמה, מן האזרח ומן הגר, את אדוני הוא מחדף ונכרתה, הנפש ההיא מקרב בגמה, כי דבר אדוני בזה ואת מצוותו הפר. יכרת, תיכרת, הנפש ההיא נבונה הבאה. ויהיו בני ישראל במדבר, וימצאו איש מקושש נצים ביום השבת. ויקריבו אותו, המוציאים אותו מקושש נצים, אל משה ואל אהרון ואל כל הנדע, ויניחו אותו במשמר. כי היא לא פורש מה ינשא לו. ויאמר אדוני אל משה, מות יומת האיש, רחום אותו באבנים, כל הנדע מחוץ למחנה. ויוציאו אותו, כל הנדע, אל מחוץ למחנה. וירגמו אותו באבנים וימות, כאשר ציווה אדוני את משה. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ונשאו להם ציצית, מעל כנפי בכתיהם לדורותם, ונתנו מעל ציצית הכנף, פתיל תכלת, והיה לכם. לציצית, וריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני, ונשיתם אותם, ולא תתורו אחרי לבבכם, ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו, ונשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם.